רני זיו, ואנחנו מתחילים פה בעצם תוכנית שאנחנו הולכים לדבר בה על כל מיני דברים שקשורים למשחקים ודברים שקשורים לעולמות גיקים, סרטים וסדרות וצעצועים. כן, ואירועים שאנחנו נלך להם או שאת היית בהם. אני הייתי באירועים. לייב רול פליינג וכל מיני אירועים ודברים מגניבים. ובעצם מגלים משחקים זה פינה שמגלים במשחקים. ואנחנו ב-Outlast 2. נכון, זהו. מגלים משחקים ספציפית אנחנו מתעסקים רק במשחקים. אז יש פינות שונות. כן, Outlast 2 זה משחק אימה. אני הולכת לקפוץ מפחד. שאנחנו לא שיחקנו עד עכשיו. אז זאת תהיה החוויה הראשונה שלנו, ואנחנו הולכים לחוק את זה איתכם, אז אנחנו נעשה אנחנו הבנו סיפור כללי מאוד. אנחנו נשחק נורמל, כי לא בא לי לפגות יותר מדי. כן, אני הולכת לקפוץ. רגע, אז Outlast 2 יש בו הרבה אלימות וזוועה ותכנים מיניים אלימים וקללות. ועד בת 10, אולי זה יהיה בסדר. אוקיי, אז לינג לנדסמן היא חוקרת עיתונאית שמחפשת תשובה מאחורי רצח של אישה בהיריון שתחת נסיבות מוזרות באריזונה, ואנחנו משחקים את בלייק לנגרמן, הבעל והעוזר והצלם. אנחנו צריכים לצלם הכל. אנחנו לא לוחמים, וכדי לנווט באימה שלפנינו במדבר יש לנו רק אפשרות של לברוח, להתחבא. איזה אמיצים אנחנו. או למות. איזה אמיצים. אוקיי? אז אנחנו עושים את זה, אנחנו מתחילים. בוא נראה, אנחנו לא יודעים כמה זמן אנחנו... אם יש לכם בעיה עם כל התכנים שיש שם, ביי. כן, זה לא המקום שלכם לכו. יהיה משחקים אחרים. זה לבעלי לב חלש. בעוד כמה אנחנו הולכים לשים את... הולכים לשחק את סטריט פייטר שיהיה על הסוויץ' החדש, סטריט פייטר 2 מחודש שיצא על הסוויץ'. מישהו בא. Jesus, Blake, are you really sleeping? I'm awake. אוקיי. זה החלום שלו. זה היה החלום שלו, זו אשתנו. You were calling out some other woman's זו name. אשתנו. What? In your sleep? ואנחנו קראנו בכל... You know a Jessica? No. I mean, I was dreaming about Jessica Graham from when we were kids. Oh, yeah. I haven't thought about her in ages. אוקיי, Hey, אנחנו we're עוברים... crossing into reservation land now. You said I'm looking for some sort of factory? Yeah. We can look, but there's nothing out here. אז את המבט? כן, Doesn't look pretty empty. All the mercury in that woman's blood, she had to have spent at least a decade הוא downstream אחראי על from כל some מה pretty heavy industry. שלקורה, אתה אשם. You say so, man. You צריכה got להגיד the לי גם. time. אוי ואבוי. רגע, אנחנו הולכים להקליט. We should record an intro while we're up here. Production value? כן, אז Sure. קח את המצלמה. Can't work my diaphragm with this thing on. Audio's gonna be crap. We'll have to... Whoa! What the fuck? Fuck! Sorry about that. My panel's a little Okay. tough, but we're good. האזהרה האחרונה על התכנים. That was exciting. כן, כבר האחרונה. Get as much of the landscape behind me as you can. You got me? Yeah, we're good. Red leather, yellow leather, red leather, yellow leather. Have a soup pie, have a soup לחצת כפתורים pie. ותקבל לא לצאת מהמשחק. רגע, זה נצלם. Okay. I'm Lynn Langerman, here for newstomorrow.net. We're flying past the Havasupai Indian Reservation in central Arizona in search of the origins of murder victim Hey, Lynn, Jane Doe. I don't think you should say murdered. We don't know that. No. Oh, I'll say she strangled herself to death. It's what the police report says. We may play this before the doctor interviews. If this falls on the first 30, we need to get the word murder in there. We should probably mention the fetus, too. I mean, how it just... Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering barefoot, pregnant, and alone on a barren stretch of highway 100 miles from the nearest... Oh! הלך המנוע. We lost the engine. Fuck! Fuck! היי! הכל יהיה בסדר, אל תדאגי. כואבות לי האוזניים.
זה נראה טוב. זה נראה... אנחנו במספרים לכאן. ספר תיכון. אי אפשר ללכת כאן. בוא נראה... למה אנחנו נזל בתוך תיכון? ויש פסל קטן שביל יש. שיט. זה נפתח. אז נראה שלי. אוקיי. אז יש פה תמונות של חברים מהכיתה. וזו ג'סיקה. אז יכול להיות שזה אנחנו. יכול להיות שזה אנחנו ואשתנו והג'סיקה הזאת שהוא אמר שהוא חלם עליה. אוקיי. לגיטימי. האם אני יכול לקחת את זה כדי להרביץ למה שלא יהיה? לא. לא, אני בעיקרון לא יכול לעשות כלום. כן. מצוין. זה המנהל. למה אני נפלת מכל שטות? למה אני לא יכול לרוץ? אני יכול רק ללכת. אוקיי. אני הולכת לפרוץ מפחד קצת. אין ספק שהמוזיקה הזאת ברקע עשה לי טוב, ממש. אוקיי. אני שונא את זה שסיבובים פה הם נורא ארוכים. למה אני משחק במשחק הזה? למה את הכרחת אותי לשחק במשחק הזה? סליחה, אתה אמרת... לא יודע, what the... אמא. אוקיי. מה? אמא. אוקיי. אבא, אם זה עושה לי סיוטים מדהימה, אתה אשם. אני לא לוקח אחריות עלייך. אתה לוקח אחריות עליי בכל כך הרבה. לא נראה לי. אוקיי. מצלמה, חשוב. דווקא המצלמה יוניס, אני חושבת שדווקא הדברים שצריך נמצאים שם. כי אני לא יודעת אם אני אעשה את זה, אבל זה כל כך מקריא ומעצבן. אוקיי. יכולים לראות. למצוא את לין. לין זאת מי? זה לא נראה לי שאפשר ללכת מפה. אוקיי. בוא נגיע לשוי. בוא נעבור מכאן. תפוס נופל. ככה קופצים. נרד כאן. הוא אמר... איך נהרגנו כבר? הוא אמר להתקרב לקצה. זה מה שהיה כתוב שם. היה כתוב שם... להתקרב לקצה קדימה, ואז לקפוץ. לא, זה לא מה שהוא אמר. move to the ledge. טוב, בסדר. לא נורא. אולי הוא קם כנפה. יופי. ועכשיו מה הוא רוצה? שתתקרב לקצה. Get on the ledge, just move. הוא התכוון שאני אלך על הקצה. אוקיי. לגמרי לגיטימי. חכם מאוד מצליחה. אני כל כך חמדת להתפצע את אוקיי, אז ככה רצים. אירועים חשובים, צריכים לתפוס בווידאו, R1, מרימים את המצלמה. אוקיי, ריבוע מצלם. שזה עיגול מצלם, בסדר. וצריך לעמוד שם עד שהעיגול יהיה מלא. רואה? אוקיי, אז אנחנו נצלם את זה. כמובן זה מספיק. וידאו הוקלט. אפשר ללחוץ עוד, אפשר ללחוץ כאן ולצלם. אוקיי. ככה אפשר להסתכל. ולראות את הוידאו ואולי ללמוד ממנו. אני למד שאפילו אין שם גופות. נכון, אין פה גופות. ואוקיי, הבנתי, זה אש, אבל זה לא הגיוני שאפילו עצמות לא נשארו. אוקיי, זה אפשר לעשות זום. ככה מכופפים. סבבה, זה המיקרופון. וככה
אפשר ללחוץ על R3, בסרטון המצלמה ללחוץ על R3 בשביל ראיית לילה. יש כזה R3. כן, כשלוחצים על הכפתור זה R3. אנחנו נלך ככה, וזה לגמרי לגיטימי. שום דבר רע לא יקרה. אנחנו יכולים ללכת. Oh, fuck me! Fuck! That did not happen in the crash. Fuck this. אולי זה רק הטייס? אולי זה רק הטייס? נראה לך שהוא התקי? נראה לי זה כן מדי. זרוק. למה אני חושבת בכלל לחבודצ'יק? קניבלים אשמים. כן. נראה לי שהיה להם טעים. הם לא אכלו אותו, הם רק פשטו לו את הרוב, פתחו לו את המעיים. רוצה להפסיק? לא. אוקיי, בוא נמשיך. אתה רוצה להפסיק? כן, מאוד. רוצה להפסיק ולשחק משהו אחר. אז בוא תשחק משהו אחר. אני לא מבין למה. את רוצה להפסיק. כן, מאוד. אנחנו נמשיך פנימה. אנחנו נמשיך פנימה. אנחנו נשחק עד הסצנה הבאה, ואז אנחנו נעצור ונחליט אם זה משהו שאנחנו רוצים לעשות או לא. מה קרה? הפסקתי את הראיית לילה. חשבתי זה אנחנו לא פתאום. אוקיי. מה יש אנחנו פה רואים? כפר. יופי, עכשיו בוא ניכנס לכפר, נגור שם בוא נברח. ברור לך שאנחנו לא נגור בכפר הזה, והוא נגוע בדברים נוראים, ויהיה פה רק הרס ומוות וחורבן ודברים נוראים, נכון? כן, אבל עדיף. בוא נתחפש לקניבלים. אין בעיה. אנחנו רוצים להיכנס. אתה מוכן להודיע לי שאתה מפעיל את המצלמה? למה? Hello? כן, תדפוק על הדלת. I'm lost and hurt. אוקיי. עכשיו הדלת נפתחת עם כתב תתקף לב ודי. אוקיי, בוא נתקדם. שיהיה לך ברור, אוי, זה נראה כל כך קונגרות. נכון, זה נראה כזה קונגרות עצוב מרחוק בקקטוס? אחר אני לא סומך על המשחק הזה בשיט. אז? ואני הולך להתכופף ולהסתתר פה. יופי, אז בוא נישן פה ולא נזוז לעולם. אפשר פה לחנות. ונחנה פה זה יתמיד. כל כך צפוי שיהיה ג'אמפסקרס, אבל לא יודע. נבלתי שיסטרוק. אבא, מה? עכשיו לא משנה אם אתה עושה, אני אבהל. שלא תגיד לי רק בי. מעביר לראיית לילה. אני היחידה שדמיינתי שם כזה, אישה בשפגת יפה כזה כלפי מעלה, במקום עץ. כן, לגמרי את. משהו נורא עומד לקרות. בוא נלך. די, הנה עברנו סצנה חלאס. בוא נחשוב שדי, זהו, מספיק לכל החיים. זהו, אנחנו לא צריכים לשחק יותר? לא. מה זה? אתה רוצה להכיר חברים? נראה לך שתסתגרים לך מבעלים פה? אוקיי, אז הדלת הזאת היא עושה רעש. כן, לך אליה. אוקיי. הייתי צינית. הנה. זה חדרת או לא? לא. אלא אם אתה רוצה להתאבד. יש אמור, למה יש אמור? לא יודע. Is anybody there? למה הוא צועק? הוא מבקש עזרה מהקניבלים.
החמצת? אני לא מסתכלת. למה? כי אני מפחדת. זה לא סיבה. זה סיבה נהדרת. מוכנה? Hey. לא. Hey, man. Oh, shit. What the fuck? Oh, shit, you're... This just happened. בוא נקרא. אוקיי. אין לך הרבה סביבה. אוקיי. אוקיי. כלום, כלום. היה שם את משהו. גם ראית? כן, הייתה את שם. גם ראית? אנחנו נמשיך. אני גם ראיתי. לא רוצה להמשיך. אנחנו לא ממשיכים יותר. לא, הייתה שם. אוקיי, אז זו החוויה שלנו שלום ישו, אתה החבר הכי טוב שלנו. זו החוויה שלנו מ-Outlast. כן. אנחנו... נראה אתכם משכנעים אותנו להמשיך. כן. אם אתם רוצים שנמשיך את המשחק אנחנו נמשיך, אבל אתם צריכים להגיד לנו סיבות מספיק טובות. סיבות טובות ללמה אתם רוצים שאנחנו נמשיך. כי כרגע לא קרה כלום, אבל אני כולי מזיע וכואב לי. כואב לי לנשום. אז אנחנו פשוט נתחבא כאן, אנחנו הולכים לשבת כאן בצד בפינה. כאן. כן, כי הבחור שם העניש אותנו. אנחנו רוצים לעשות סייב. אקזיט. כן. לילה טוב Outlast. וזה המספיק, זה המספיק בשבילנו. בואו נדליק קצת האור, ובואו נדבר על מה שהיה פה כרגע. בואו נדבר על זה. תראי איזה יופי, איזה אור. איזה כיף זה אור, וואי וואי וואי, אור. מי שלא הבין, אנחנו יכולים לשנות את האור דרך הטלפון שזה התאורה הכי מגניבה שהיא פעם אוקיי, ראיתי. אז מה דעתנו בינתיים, על המשחק הזה? שיחקנו בו, מלבד שאנחנו עשויים לאישה קנאית, אנחנו מדברים מתוך שינה, אנחנו פגשנו כבר כמה מתים, אנחנו כנראה רוצים להתחפש לקניבלים, איזה חיים טובים יש לנו. אנחנו צריכים גם לבדוק איך אנחנו מסדרים את הדבר הזה, אבל סך הכל אנחנו משחקים בערך רבע שעה, קצת פחות מרבע שעה, ולא הגענו לשום מקום. ואנחנו עדיין, כן הגענו, ראינו את הקניבלים, או את מה שהשאירו הקניבלינים. קניבלים, אוקיי, אני מספיק עם זה, אני לא יכול לשמוע את המוזיקה הזאת, הכל נורא בעיניי. אוקיי, אז המשחק הזה הספיק לנו, אנחנו בעיקרון לא נמשיך, אין כן אתם תגידו לנו להמשיך, אבל, עם סיבה טובה. כן, זו התוכנית הראשונה, אנחנו הולכים, כמו שאמרתי, בעוד, 3 ימים יצא סטריט פייטר 2 לסוויץ', ואז אנחנו נעשה לו, קודם כל נציג קצת את המשחק, נראה אותו קצת, ואחרי זה נעשה עליו סקירה. בואו נראה, התוכניות הבאות נוספות שיש לנו, יש לנו סקירה על הפורבקה, נכון? כן, שזה פרבי שוי מסטאר וורס. אנחנו הולכים לספר לכם על חוויית הלארפ שלכם ולהציג לכם כלי נשק שהכינו פה. כן. כל הקרדיט על הנשקים לאמא שלי. כן, תהיה לנו תוכנית על גם ארמס שיצא בקרוב, ועוד כל מיני סקירות. הכל כואב לי מרוב פחד. כן, אנחנו נפסיק את זה, אנחנו נפסיק עכשיו לעשות משהו אחר, כדי לשכוח את כל מה שקרה, שזה כלום. בסך הכל הלכנו לתוך כפר. עמדה שם מישהי בעלה. גם אני ראיתי את המישהי הזאת, אבל היא לא הייתה שם, נראה לי שדמיינו. עכשיו השאלה היא למה דמיינו משותף. כן. אז זהו, אז תודה לכם שהייתם איתנו וגרמתם לי זה הפיילוט שלנו, אז אני לא אצליח לישון בלילה. זה דרך טובה להתחיל את התוכנית שלנו. כן. מה השעה? אנחנו מצלמים את זה ב8 צריכה ללכת לישון, איזה מזל שכל כך מאוחר, אנחנו צריכים ללכת לישון. אז תודה לכם. אז תרוץ טוב.